אני כוכב! אני כוכב! מרי, אשתי אהובה! קרי ואני נבחרנו לשחק בסרט מהנוער החדש השועל הכחול, רובם של ג'ון ומריה ריי. אני שחקן! שחקן! אני וויליאם סטנלי פוקר, שחקן ניו יורק, לוס אנג'לס. זה יצחק המפצ'ה! אני מכיר אותך. קרה משהו. מה אני יכול לעשות כדי שתהיי מאושרת? זה נורא. מה אני עושה? קח את פוקר. הוא כובש, הוא כוכב. אנחנו משנים את התסריט. אתה תהיה הכוכב של הסרט. מה? בבקשה ביניכם משהו. אף פעם לא הרגשתי אישה כל כך מיוחדת. אל תוותר! הוא גנב את האישה שלך! הוא נגע בה! חייב להציל את הכבוד של אמריקה? להציל את אשתך? אתה לחזור לבקתה! אתה גיבור! גיבור! מרי, את הדבר היקר לי ביותר בעולם, אני לא אוותר עלייך לעולם. אני הרגתי אותו! אני הרגתי אותו! זה לא בשבילי. גט! אני משחקת ג'ורג'. בום! קאט!